קוראים לי אורן קנטור, אני גדלתי בארצות הברית, בבית יהודי, לא כל כך דתיים, אבל היינו מסורתיים. למרות שלא הייתי כל כך דתי, אני חשבתי על זה כל הזמן, זה אנחנו העם של אלוהים, אבל אני לא ידעתי אם יש אלוהים. אני לא ידעתי, אבל חשבתי עליו. החבר שלי הכי טוב בשם בריאן, יום אחד הוא הגיע לבית ספר, ואני ראיתי משהו שונה בתוכו. ואני לא דיברתי איתו על זה. כמה שבועות אחרי זה, פתאום אני הבנתי שפתאום הוא סוג של דתי. יום אחד אני שאלתי אותו, בריאן, אני גם צריך לקבל את ישוע? אני גם צריך את זה כדי להיכנס לגן עדן? אני ידעתי שזה שטויות, שיש דרך אחד למצוא את אלוהים. אבל הוא אמר לי, רון, כן, אתה צריך להיוולד מלמעלה. פתאום אלוהים פתח את העיניים שלי. אני ידעתי שזה נכון. אבל אני אמרתי, לא, בריאן, זה לא כתוב בברית החדשה משהו על להיוולד מלמעלה. זה מצחיק, למה? אני אף פעם לא קראתי את זה. איך אני יכול לדעת מה כתוב ולא כתוב? והוא פתח את זה למילים של ישוע, שבו הוא אמר, אתה חייב להיוולד מחדש כדי להיכנס לגן עדן. ופחדתי חבל על הזמן. אני לא ידעתי מה לעשות עם האינפורמציה הזאת. אז אני פניתי לאבא שלי וסבא שלי, ואני לא קיבלתי תשובות טובות, מספיק להחליט מה לעשות עם החיים שלי. אני חשבתי, אולי יש אלוהים, ואם יש אלוהים, אולי הוא רוצה משהו ממני. ואני התחלתי לחפש את אלוהים. יום כיפור, 1983. הייתי בן 18, ואני החלטתי לצום ביום כיפור. פעם ראשונה. אנחנו אמרנו כל הזמן שהאבא שלנו, הוא יכול לצום בשביל כולם. אבל השנה הזאת אני רציתי למצוא את אלוהים, אז שמתי, התפללתי, אבל לא מצאתי שום דבר. חודש אחרי זה חזרתי לריצ'מונד, עיר שלי. ובזמן שהייתי שם אני ראיתי את החבר שלי בריאן, הוא דיבר על ישוע, ואני אמרתי, אני שאלתי אותו, בריאן, האם החיים שלך עכשיו יותר טובים מלפני? בגלל שאני ידעתי להיות דתי, איזה משעמם, איזה חיים. אני אהבתי את החיים שלי, כיף, כל יום, כל הזמן. ואני חשבתי, אם אני נותן את החיים שלי לאלוהים, הוא יהרוס את החיים שלי. אוקיי, אבל בסוף אני מקבל פרס. לא הייתי מוכן. אבל זה לא ככה. בריאן, הוא הסתכל עליי, והוא אמר, רון, אתה לא מבין, אני מכיר את אלוהים. אני ראיתי את זה. אני ראיתי את זה בפנים שלו. אני ידעתי שמה שהוא אמר זה היה נכון. כמה ימים אחרי זה, הייתי צריך לחזור עוד פעם לעיר שלי, כדי לקנות משהו לא חוקי, בוא נגיד, כדי למכור במכללה. ובדרך חזרה, אני וחבר שלי בשם דין, אנחנו ראינו עוד חבר מתיכון שלי בשם ג'ימי. וג'ימי הוא היה מאמין בישוע. ודיברנו כמה דקות וזהו, נגמר. חזרנו למכללה, ואני אמרתי לדין, הבחור הזה, ג'ימי, הוא אחד מהמאמינים. והוא אמר לי, גם אני הייתי פעם מאמין. באמת? איך יכול להיות? פעם, לא עכשיו, מה קורה? תסביר לי. דיברנו על זה שעה וחצי, בדרך חזרה למכללה, ובזמן שדיברנו על ישוע, איזה נוכחות שאני אף פעם לא חוויתי בחיים שלי, נכנסת לאוטו הזה. אני לא הבנתי מה זה. איזה שלום, איזה נוכחות. ודין אמר לי, אני רוצה לקחת אותך לאיזה סרט על ישוע. אוקיי. יום חמישי אנחנו הלכנו לסרט בעיר אחרת, שעה ממכללה שלנו,
והסרט היה מדהים. ובסוף בכינו, שנינו. היה מאוד מאוד חזק, אבל אני בוכה כל הזמן. לא הייתי מוכן לתת את החיים שלי לישוע בגלל שאני בוכה בהוליווד. חזרנו למכללה, אבל לא הגענו. בדרך למכללה, פעם ראשונה בחיים שלי התפללתי. לא עם מילים מהסידור, כמו שאני מדבר, לבן אדם. ואני אמרתי, אלוהים, אני מאמין שאתה קיים. אבל אני לא יודע איך להתחבר איתך. תסביר לי איך אני יכול להכיר אותך. אם זה ישוע, אם זה חב"ד, אני לא ידעתי. אם זה הינדואיזם, אני לא ידעתי. ובאמצע התפילה, האוטו התהפך. והיינו הפוכים. באמצע של שום מקום. לא ידענו מה לעשות, היינו בשוק. ואנחנו חיפשנו מקום, היה בית אחד. ובתוך הבית היו שני מאמינים. והם מיד, הם התחילו לדבר איתי על ישוע. אני חושב שאני ראיתי תנ"ך ואיזה מגזין על ישוע, ודיברנו על זה, ואני אמרתי, אני שאלתי אותם. זה מה שאני לא הבנתי. אם ישוע היה המשיח בן אלוהים, איך הם יכלו להרוג אותו? למה הוא לא אמר, פופ פופ, אני בן אלוהים, אתם לא יכולים לעשות שום דבר עליי? ופתאום אני הבנתי שזה כתוב בישעיהו נ"ג, 700 שנים לפני ישוע, שהמשיח קודם כל, הוא יבוא למות כקורבן. אני לא הבנתי את זה. אני כל הזמן חשבתי שאני בחור טוב, מה אני עשיתי? אני לא הרגתי את אף אחד, אני בן אדם טוב, ואני הבנתי הערב הזה שאני לא טוב. לפי התנ"ך אני עשיתי הרבה דברים נגד אלוהים, וישוע הוא בא כדי לגנות אותי, לקבל אותי, להציל אותי. אני חייב להיות כנה. אני לא הבנתי הערב הזה. דיברנו, לא הבנתי, דם, קורבן, אבל פתאום איזה כוח, איזה חשמל, אין לי מילים, משהו נפל עליי. חשמל, זה מילה שאני יכול להשתמש. חשמל חזק, נוכחות של אלוהים, אני לא ידעתי מה זה. ופתאום אני עצרתי אותה, ואני שאלתי, מה זה הנוכחות הזאת? מה זה הכוח? והיא גם לא הבינה. אבל באמת הייתי באמצע נוכחות של אלוהים. ופתאום אני הבנתי שזה האמת. אני התפללתי לפני כמה דקות. אלוהים, אני רוצה לדעת את האמת. ופתאום תאונת דרכים, ואני בתוך הבית הזה, דיברנו על ישוע, ופתאום נוכחות, שלום, חשמל, מדהים. פתאום אני ידעתי, ישוע הוא קיים והוא המשיח. והייתי צריך אותו, וקיבלתי אותו. וכל החיים שלי השתנו.